אנחנו גם בזה מחכים לטוב. אנחנו אנשים אופטימיים. זהו, אנחנו מתחילות. 11 בבוקר, שעון לוס אנג'לס, 2 בצהריים של ניו יורק, 9 בערב ארץ הקודש היפה והמקסימה שלנו. יום רביעי, היום של פה, בוקר, ואנחנו מארחים את אלינור סלע. תקשיבו. אתם יודעים, לכל אורח יש את המשהו המעניין שלו, אחרת הוא לא היה אורח שלי, בוא נשים את זה על השולחן. עכשיו אנחנו מדברות, ואני מקבלת כמובן, ותודה לטמי על החיבור. ואני קוראת בתחקיר, ואני רואה ערבי סטנדאפ בהתאמה. ואני אומרת כאילו, יש לי חברה תכשיטנית שעושה one of a kind. זאת אומרת, אני מכירה את ה-one of a kind. עכשיו, מה זה ערבי סטנדאפ בהתאמה? תקשיבי, חתיכת קונספט שעוד נדבר עליו, אבל תגידי שלום לאורחים. אני אומרת שלום, ואני מתרגשת ככה להיות שוב באווירה חגיגית, באווירה של צילומים. זה מחזיר, זה מחזיר. לגמרי, לגמרי. ובאמת, באמת, עם קהלים מכל העולם, שזה בכלל מרגש. יתרונות. בסוף אנחנו עולם קטן אחד. יתרונות הזום, ככה, הכל נחשף והכל פתוח והכל בסדר, אבל בואי נעשה איזשהו סדר, כאילו עד לפני שנה היה מסלול אחד בחיים שלך בתור שחקנית, הסרטאית, ידעת מה את עושה, איפה את ממוקדת, מה הדברים שאת עושה, הלכת הרבה סטנדאפ שלך, היית משותפת, היית שותפה בפרויקט של תסריט ענק עם תקציב ענק שבתור שהלך למקומות מאוד טובים, ואת אמרת, וואו, אלינור, אני בעשייה מטורפת, תה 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 תה, פאף, באה, the covid-19 הסתירה על הפנים. מה זה עשה? האמת שזה היה, זה היה סתירה מצלצלת עוד לפני שבכלל, עוד לפני שהבנתי את הצלצול בכלל. אני הייתה אמורה להיות לי הופעה, אני לא אשכח את זה, בסוף פברואר. היו צריכות להיות לי ממש בשבוע האחרון של פברואר הופעה לאלעל, לחברת אלעל, הופעה למכבי, שירותי בריאות, הופעה לכללית, ואחד אחרי השני הם מתחילים לבטל. כשפה בארץ עוד בכלל לא... הבינו. ואמרתי לעצמי, למה להזזל אלעל מבטלים בגלל איזה וירוס בסין? מה, איך זה קשור אליהם? לא הבנתי בכלל. ואז התחלנו להבין את ה... והיומן מתחיל, יומן שכתוב חודשים קדימה, מתחיל פשוט להתרוקן ולהיעלם. ממש. ואז בגלל שאני... בכל זאת, הרבה שנים כבר לומדת בודיזם וקבלה ומדיטציה ויוגה ומתרגלת, ונתתי לעצמי רגע להיות עם הבהלה, רגע עם העצירה, להבין בכלל מי נגד מי, ואני זוכרת גם שראיתי קולגות שלי, פתאום היה כזה פרסומים לחוצים של אני מופיע פה, מופיע שם, מופיע ב... ואמרתי לעצמי, רגע, אני לא רוצה לפעול מתוך ההישרדות הזאת, מתוך המקום ההישרדותי. למזלי גם הייתה לי את הפריבילגיה, כן? אני לגמרי מבינה שזה מזל גדול גם לא להיות ברגעים האלה במצב שאתה חייב לדאוג להישרדותי. נכון. ולקחתי רגע לעצור ולשאול את עצמי, אוקיי, אז מה אני עושה, מה אני רוצה פנינו, עכשיו? פנינו לאן? בדיוק. ואחד הדברים הכי מדהימים זה שהיה לי ככה במגירה ספר שחיכה לי, שהתחלתי לכתוב אותו שנתיים לפני הקורונה ועזבתי אותו בצד בגלל התסריט של שבע ברכות. וכשראיתי לאן, כשאני פותחת את המחשב, לאן הלב שלי לוקח אותי, הוא לקח אותי לספר, והספר הזה בעצם מחיים של הרשאה לחיים של השראה הוא נקרא. זה היה כמו פרי בשל, כי כל הנושא של הספר הזה זה טרנספורמציה ושינוי, ומאוד עניין אותי לבדוק אם לפני הקורונה, אם אנחנו באמת חייבים לחטוף סתירה או לחטוף מכות כדי לעשות שינוי. מכירה את המשפט המאוד יפה של טוני רובינס שאומר, when you need to make a change, do it. Don't wait for God to show you the way. בדיוק. זה בדיוק. זה. ואת יודעת... ואת יודעת, בעשר המכות, אם את חושבת על זה, בעשר המכות, המכה התשיעית הייתה חושך. נכון. והרבה פעמים אומרים, איך חושך מכה תשיעית? מה, יותר גרוע ממגפה עולמית, אפרופו מה שקורה לנו עכשיו? מהרבה, משכין,
ובאמת הדיבור, המדרשים אומרים, המכה האמיתית הייתה הקיבעון, היה כל כך חשוך שהם פשוט קפאו במקום. וכשאתה בקיבעון או בחושך מחשבתי, או זאת המכה, כי השינוי, תראי, אני לא רוצה לצבוע את הקורונה רק בצבעים ורודים, כי פה בארץ גם... אין לה, יש לה צד ורוד, אבל יש לה הרבה צדדים ממש לא ורודים. לגמרי. טוק טו מי. את עברת את זה על בשרך. אני עוד שומעת את השיעולים. אבל גם פה בארץ, גם התרבות הושבתה לחלוטין, ובאמת, אתגר לכולנו, אבל אם אתה יודע באמת בסוף... לזרום עם השינוי ולקבל את ה... כן. בלי התנגדות, בלי להתנגד, אלא לראות מה כן, אז אנחנו נחזור לזה. אני רוצה בואי נדבר שנייה על התסריט הזה של השני מיליון שקל, בטוח בארץ זה נשמע כאילו וואו, מה זה הדבר הזה? מה זה הסרט הזה? קודם כל לראות. זה באמת וואו בארץ. זה תסריט של סרט שבע ברכות, שכתבתי אותו ביחד עם השחקנית המדהימה ורמונד אמסלם, ותביים אותו איילת מנחמי המקסימה, והמפיק זה רונן בנטל. זה סרט שמתבסס על סיפור אמיתי, שקרה במשפחה המרוקאית המורחבת שלי. אני לא יודעת אם כולם יודעים... ידעתי שאת יפה בגלל זה, אני ראיתי שאת יפה. תמיד אומרים לי שאני נראית מעורבבת, אבל אני מרוקאית משני הצדדים. מה קרה לך? תראי את ההימורים עליי? מיוגוסלביה לפולין, כאילו... והדיאלנה? הדיאלנה? שאלה. אה, לא ידעתי. ברור. אז רגע, אנחנו בסוף דודות. בסוף אנחנו דודות. אנחנו נעשה אילן יוחסין לאחר השידור. אז בואי נראה אם את יודעת, אם שמעת על התופעה הזאת שהייתה מקובלת במרוקו. אישה הכרה הייתה לובה מאחותה ברוכת הילדים, בת, ומגדלת אותה כאילו היא הבת שלה. זו תופעה שהייתה מאוד נפוצה, הפסיקה כשהם הגיעו לארץ. וזה מדהים, כי בהרבה משפחות זאת לא מדובר, זה סוד נורא גדול. בתחקיר שעשיתי לקראת התסריט, אנחנו ממש פגשנו משפחות, אני לא אשכח סיפור אחד שישב לי בראש, זה על מישהי בת 40, שהאבא נפטר, והיא הייתה בטוחה כל השנים שזה דוד שלה, ורק כשישבו שבעה, אמרו לה, קומי, את צריכה לשבת שבעה, זה לא הדוד שלך, זה אבא שלך, ורק ככה היא הבינה שהיא ילדה בהלוואה. אבל, תחשב, זה נכון, לילד זה שוק של הלייף, כאילו אתה חי בשקר, חסכו עם חיית האמת או את הקשר הביולוגי, אבל תלכי שנייה, תעברי את הגדה, תלכי שנייה על המעשה האציל. ברור. שלתת לאחותך להיות אימא. לא רק זה... למה זה עולה לי? למה זה עולה לי? תכף יש לי דמעות בעיניים. אני רואה. הילדה שלי היא ילדת מבחנה אחרי הרבה טיפולים. ולאחותי הגדולה תמירה היו שני ילדים, והיא אמרה לי פעם, עד שאת לא נכנסת להריון, אני לא עושה את השלישי. וואו. כאילו הייתה איזושהי המתנה. עכשיו, עשיתי את הטיפולים, וברוך השם, עברנו, ותודה לאל, יש לי ילדה מדהימה ומקסימה, ברוך השם, שתהיה לי בריאה עד 120. אבל באמת, הקטע הזה של אחוות החיות, זה לא משהו שיכול לקרות, לא עם חברות ולא עם שכנים. גם את יכולה לכעוס על אחותך עד מחרתיים. בסוף הקליק הזה של אדם, הקשר הזה שהוא לא ניתן לפירוד בכלל, הוא עושה את ההבדל. אז זה נכון שאני נכנסתי להיריון, ואחרי זה גם תמירה, ולגדולה יש ארבעה, ולקטנה יש ארבעה, ולי יש אחת, תודה רבה שתהיה בריאה, 120, אבל אנחנו מדברות על הנושא הזה, וזה חותך, זה חותך לי נקודה כל כך אישית ואינטימית, שאני חושבת שמעולם לא דיברתי עליה אפילו, by the way. קודם כל, זה מאוד מרגש אותי, ומה שקרה איתך עכשיו, זה מה שאני מקווה שהסרט הזה יעשה, ואני יודעת שהוא יעשה, וזה לגעת באנשים, ואנחנו כתבנו אותו בכל כך הרבה אהבה לדמויות האלה, ובלי שיפוטיות ובלי ביקורתיות, וכמו שאת אומרת, יש איזה משפט שהאימא שנתנה, סבתא חנה, בטקסט קוראים לה סבתא חנה, במציאות זאת לא חנה כמובן, היא אומרת, זאת הייתה הפונדקאות של אז, מה אתם רוצים? כאילו, ועניין אותנו לכתוב סיפור
שמצד אחד כל הדמויות מרגישות קורבנות, זאת שנתנה וזאת שקיבלה וזאת שנתנו אותה ואלה שלא נתנו אותה, כולם מרגישים קורבנות, ובלי לשפוט, בלי, זה באמת, הסרט הזה הוא מכתב אהבה לדור הזה, והוא מזמין, הוא מזמין לסליחה, לסליחה, אנחנו מבזבזים כל כך הרבה אנרגיה, לכעוס. שקלות וכעסים במקום על מכילה וקבלה. לגמרי, לגמרי. כל מה שקורה היום בעצם, אלינור, הוא בעצם איזושהי אדפטציה למה שקרה פעם. ראיתי איזה פוסט מאוד מצחיק, כאילו, על ילד שיושב בשירותים עם האייפון, ואז מישהו אמר, אז מה, אבא לא ישב לפני 20 שנה עם העיתון בשירותים 3 שעות? כאילו, רק, בדיוק אותו דבר, זה הפונדקאות של היום, זאת אומרת, מה? זה אותו דבר, רק קצת שונה, אבל זה אותו דבר. נכון, ולהסתכל עם חמלה, ולהבין את ה... את יודעת, אפרופו הספר שלי, אנחנו מדברים במשחק על, יש דבר כזה מושג במשחק שנקרא מצב התחלתי. שחקן, לפני שהוא עולה לבמה, הוא בודק מה המצב ההתחלתי של הדמות שלו, ואם זה לא כתוב במחזה, הוא ממציא את זה לעצמו אפילו, כדי לבוא עם המטען הזה. וכשזה המצב ההתחלתי שלך, ואתה מבין את המצב ההתחלתי שלהם, למשל להבין שבמרוקו אישה שלא יכולה להביא ילדים, זה גזר דין גירושים, אז אישה, אחות שנתנה לאחותה בת, שמרה עליה גם נשואה, וכשאתה מבין את המצב ההתחלתי שלהם, אתה יכול להיות הרבה פחות שיפוטי, והרבה פחות ביקורתי, ואני... וגם אם כבר רוצים להיות שיפוטיים, אז בואו נדבר על הרבה מאוד דברים אחרים, כמו למשל ילדי תימן, כמו למשל הרבה דברים שנעשו, לא בהסכמה, ולא ביופי, ולא בחמלה, ולא ברגש, ואם רוצים לשפוט, אז אפשר ללכת לשם. כל מעשה... אנחנו לא רוצים לשפוט, לא את אלה ולא... בדיוק, אבל כל מעשה, כל מעשה, היום עם רומי גילי אני יכולה להגיד לך, לא נולד המטבע בעולם שיש לו צד אחד. אין מטבע כזה, אין, לא קיים. ולכן על כל מעשה שאת יכולה לראות בו את היופי שלו, מישהו יכול לראות משהו אחר, או הפוך. את יכולה לראות הטעם לפגם, מישהו יגיד לך, וואו, זה מעשה הציל. זאת אומרת שזה בסדר שיהיו שני הצדדים, that's the way it works. לגמרי, ובבודהיזם, כל מה שתיארת עכשיו, זה אחד המושגים הכי מדהימים ללימוד בבודהיזם, זה נקרא ריקות. אנחנו תופסים את הדברים כאילו הם, יש שם מציאות קבועה, אבל כל דבר הוא ריק מצד עצמו, זה לא אומר ריקנות או כלום, אלא בדיוק, בדיוק. כל מה שאנחנו רואים במציאות, זה ההשתקפות של הנקודת מבט שלנו. לגמרי. אני מתאהבת, חברים, אני מתאהבת. וואו, אני מתאהבת, הצילו. תקשיב, אז הסרט הזה מתי יצא? בואי נעשה סדר, ככה בשביל הנשמה שלי. אז כחלק מהקורונה חטפנו גם שם סתירה ונעצרנו בחריקת בלמים, אבל, הוא עכשיו נכנס לפרפרודקשן, הצילומים מתוכננים לאוקטובר, אנחנו... תהיה אדיבה ותודיעי לי כשהוא יצא? ברור, מה זאת אומרת, אני מתכוונת להגיע לכם לאוסקר, את ואדרי שהוא אחד המשקיעים בסרט הבטיח לנו פרימיירה במרוקו, אז אני מתכוונת ממש להסתובב עם הצוות המדהים שלנו בעולם, ובאמת, תראי, אומנות, אני מאמינה שאין דרך יותר טובה לחולל שינוי מאומנות, זה התפקיד שלה, זה התפקיד שלה לחולל שינוי. וזה למה זה יותר עצוב, שזה הנישה הראשונה שנפגעה, כשסגרו, זה ממש... זה נכון. אבל כבר לפני כן היית, בואי, לפני הסרט הזה גם, איך אמרתי לך, הילדה שלי אתמול חיפשה גליס, פיג'מות, היא אומרת לי, אמא, מה זה? כאילו, מה? מתי הבנת שאת לא רופאה ולא עורכת דין ולא מהנדסת? כאילו, מתי הבנת שזה הכיוון? וואו, את עולה פה על אחת הנקודות המורכבות של החיים שלי, עלית עליה ככה באלגנטיות, וזה לא היה כתוב לך בתחקיר. That's my job. אז את עושה אותה טוב. תראי, אני אגיד לך, אני עד היום לא ויתרתי על הרעיון להיות רופאה או פסיכולוג, או לא, רופאה לא יכולתי להיות, אבל פסיכולוגית, והיום הבת שלי שאלה אותי, אמא למדת באוניברסיטה, וזה, אני למדתי משחק בניסן נתיב, למדתי כתיבה 5 שנים אצל שלומי מוסקוביץ',
ואני לומדת כל הזמן, אבל לא למדתי באוניברסיטה, ובתור בוגרת בויר וקצינת מחקר במודיעין, זה משהו שעוד לא שחררתי, עוד לא שחררתי לגמרי, וחבל, נראה לי שהגיע הזמן שאני אשחרר אותו. It's about time. לגמרי. אנשים, אנחנו בעד השכלה, מאוד בעד השכלה, אין קשר בין השכלה, איכות של אדם, הצלחה שלו, נועם ההליכות שלו, הענווה שבו, לבין תואר. זאת אומרת, זה משהו שחייב לפרק כבר, הגיע הזמן, גם אני עם תארים, גם אחיותיים תארים, גם ההורים שלי עם תארים, שניים שניים ושלישיים, אנחנו בית של תארים. מימנו יפה מאוד הרבה אוניברסיטאות, היינו משפחה ממוצעת של משרד החינוך, מימנו אותם. המון תארים יש. צריך להבין, אפרופו מצב התחלתי שוב, זה צריך להבין, בתור ילדה שגדלה כל הזמן בכיתות למחוננים ומצטיינים, זה משהו ש... היית בטוחה. צדי צרפתי ראה אותי על הבמה לפני, ממש חודשיים לפני הקורונה, במופע באילת, והוא ראה אותי עושה את הכתיבה האישית הזאת, והוא ירד אחר כך, ירדתי מהבמה, הוא פשוט נזף בי. הוא אומר, מה את חושבת שאת עושה? את מטורפת. זה לא, אני לא מרשה לך לעשות את זה יותר. אמרתי לו, אבל למה צדי? זה מקסים. אני כל יום לומדת משהו חדש. אני כל יום כותבת לה... הוא אמר לי, אבל איזה מחיר את משלמת? אמרתי לו, לא, זה לא קשה לי. אל תבלבלי לי. את כל יום לומדת טקסט חדש ולומדת אותו בעל פה. ואז... הוא אמר לי, מה את רוצה? להוכיח לכל העולם שאת גאון? הבנו, תפסיקי, תפסיקי. והייתי בשוק, הוא פשוט עלה עליי, הוא פשוט כאילו... אבל יש כיסוי לכל דבר, אלינור. לכל מה שאתה עושה יש איזושהי סמיכה ליד. לפעמים אתה משתמש בה, לפעמים לא, אבל הסמיכה מונחת. אני לא רוצה עכשיו לפתוח פה את הסמיכות שלי. בואי, איך אומרים? כולנו באנו עם ארון סמיכות. by the way, גם בויר זה מכנה משותף שלנו, לא שלמדתי שם, אבל עבדתי באגודה לקידום החינוך בישראל, ובויר אחד מבתי הספר שלנו. סתם שתדעי, עוד איזה ממשה ככה על הדרך אני קוצף. אמרתי לך, אנחנו דודות, נו. Eventually, זה מה ש... אוקיי, אז התחלנו, אז התחלתי עם סטנדאפ, מה, ידעת שאת מצחיקה? כאילו... תקשיבי, אם מישהו היה אומר לי בניסן נתיב, שאני הולכת להתפרנס מלהצחיק אנשים, הייתי באמת מאשפזת אותו. מתה מצחוק באמת. אני עשיתי רק האם בחתונת הדמים של לורקה, וגם מחוץ לבמה אני בן אדם מאוד רציני. גדול החיוך שלה. מאוד רציני. לא, זה אמיתי, זה אמיתי. אבל... אני, ניסן נתיב נתן לנו לעשות במה פתוחה. יכולנו לעלות ולעשות, ואני שם התחלתי עם הדמות שלי של עממית, כזאת שאומרת כל מה שיש לה להגיד, וגיליתי שהקהל לא מפסיק לצחוק, ושיש לי הרבה מה להגיד, ואז התחלתי עם המופע היחיד, וראיתי בארץ הרי תמיד לפניך במופע יש מישהו שנואם, או המנכ״ל של החברה, או השר שבא לברך, ופתאום קלטתי שכשאני עומדת מאחורי הקלעים ומקשיבה למה שיש להם להגיד, זה הרבה יותר מעניין אותי לאלתר על מה שהם מדברים עכשיו ממה שהכנתי בבית. והתחלתי ככה לאלתר, ולאט לאט התחלתי לכתוב, ואני חושבת שפשוט, אני הבנתי שהומור זאת פשוט דרך מצוינת להעביר את כל מה שיש לי להגיד, הקהל פשוט מקשיב יותר טוב ככה, ו... אני בסך הכל עושה שם דמויות עם כובד, אני עושה שם את אימן הערבייה, ואני עושה את אולגה הרוסייה, ואני מכניסה שם המון המון תכנים ודעות ואג'נדה מאוד מאוד ברורה. את חושבת שההומור שלך, ההומור שלך להעביר תכנים, היה כמו הכמויות המטורפות של האהבה שלי כשהייתי מורד. תמיד אמרתי, איך אמרתי? בלי הומור לא... תמיד אמרתי שילד שאוהבים אותו יותר פנוי ללמידה. יותר פנוי ללמידה. הייתי עוברת לפני המבחנים, שמה לכל אחד יד על הכתף או נשיקה, הייתי מורה שמשרד החינוך רצה לפטר. אנטי ממסדית בעליל, נוגעת, מחבקת, מנשקת, הולכת מה שאסור, אני כן. אבל אחוזי הצלחה היו בהתאם, אין פה בכלל קיצורי דרך. ואני אומרת, האהבה בלמידה,
זה בעצם גם דרך להעביר, וזה מה שאת עשית עם ההומור. את בעצם השתמשת בהומור, כי כשבן אדם צוחק ומחייך, כאילו יותר פתוח, יותר פתוח להקשיב, הוא כבר לא בסטרס של מגננות, זה נהדר. לגמרי, והכתיבה האישית, הכתיבה האישית מחברת, ופתאום כשאני הולכת לחברה, ואת יודעת, מדברים איתם כל הזמן על מדדים ויעדים וזה, ואז אני, בדמות של הערבייה, אני אומרת להם, אם רק היו נותנים לכם לעשות שלום, אם היו נותנים את השלום כמדד, תביאו את השלום, מחר הייתם מביאים אותו, ואז אני מסבירה להם גם איך לעשות אותו, איך הם יכולים לעמוד ביעד הזה של להביא את השלום, ופתאום זה נראה להם הגיוני. וואלה, אפשר. אפשר, לא כזה מסובך, פשוט אף אחד לא נתן לנו את זה כיעד, זה הכל. אז תגידי לי עכשיו, נגיד ההופעות האלה וכזה, ופתאום הקורונה הזו והכל נעצר, ועכשיו עושים שינוי. אז קודם כל, שינוי זה דבר מפחיד. זה נכון, שינוי זה דבר מפחיד, ואנחנו... משתק אפילו לפעמים. זאת אומרת, צריך לחשוב מאוד מסוים כדי, איך אמרת, לקחתי כמה דקות, כמה זה נרגע, צריך לדעת, להרוז את עצמך, לתת לפחד מקום, אבל לצאת ממנו גם, ושם לפעמים נתקעים אנשים. לגמרי, ותחשבי על זה, אחד הדברים שאני מדברת עליו בספר, שחקן, החוזה הבסיסי שלו עם העולם, זה שהוא מוכן להשתנות. בלי, כשאתה הולך לאודישן, אז ברור שבודקים כישרון והתאמה, אבל בסוף, במאי רוצה לראות שאת יודעת להשתנות. הוא ייתן לך לפעמים אפילו נתון שהוא לא בהכרח איכשהו מדמיין את זה, רק כדי לראות כמה את גמישה, כמה את יודעת להגיב למשהו שכביכול התקילו אותך מבחוץ, כן? כמו קורונה כזאת, ואת לא נתקעת במה שהכנת בבית, ואת לא יודעת לזוז מילימטר מהדבר הזה. ואחת הסיבות שאנחנו מפחדים משינוי, שזה די מעניין לגלות את זה, זה כי בתוך שינוי יש המון חוסר ודאות, זה לא כזאת חוכמה גדולה, אבל איפה המקום שיש לנו הכי הרבה חוסר ודאות בו? המוות. אחת הטרנספורמציות הכי גדולות שאנחנו עושים בחיים, זה מחיים למוות. ובכל שינוי מסתתר הפחד מוות שלנו, ובגלל זה אנחנו כל כך מבועלים, זה פשוט מזכיר לנו את את הדבר הזה שאנחנו לא מכירים. ואני ממשיכה להופיע בזום, שתקשיבי, זה הזיה, להופיע במופע סטנדאפ עם קהל על מיוט, אין לי מושג אם הוא צוחק או לא, אני לא רואה אותו, אני מקווה, כאילו אני מדי פעם... את צריכה לראות את אלון אולמן וטוני רובינס מושיבים מאות, אם לא אלפים, ריבועים כאלה קטנים, והם נותנים בראש, נותנים בראש. אני הופעתי לפני שבועיים לצ'ק פוינט מול 800 איש. בזום, ברור, אנחנו בסגר, בזום, והקהל על מיוט, וזה עובד, ואת יודעת מה? אני מקפידה להגיד את זה בסוף כל הופעה, עכשיו בזום, יש משהו בזום שעוד פעם חידד את המהות, אני חושבת בשבילנו האומנים, ולהזכיר לנו, בכלל הקורונה מזכירה לנו הרבה דברים, קצת צניעות ולהיזכר בכלל למה אנחנו פה. ענבה, ענבה. לגמרי, אבל פתאום להופיע בזום, החזיר אותנו השחקנים לדבר שלשמו בנו. לקחו לנו את המחיאות כפיים, לקחו לנו את ההכרה הזאת מבחוץ, מה שאני קוראת לו הרשאה, כן? והשאירו אותנו רק עם הרצון לשמח, עם הלגעת באנשים, והתוכן. בלי כל ה... והתוכן, התוכן שאת והתוכן. לגמרי, עם הכוונה. ויש בזה משהו, יש בזה משהו מדהים. אבל עוד דבר מדהים זה להרגיש איך הגוף לא מבין מה קורה איתו. כי הגוף שלי יודע שכשמתיישבים על המחשב, זה זמן שקט, שכותבים עכשיו תסריט, או הופעה, ופתאום אני נכנסת לאיזה אנרגיות של במה, כאילו, אני ממש מרגישה את הגוף שלי מדברת, מה עובר, מה את עושה, למה את צועקת למחשב, למה את לא יושבת בשקט לכתוב? ובהתחלה, כשהיה את השקט הזה, אחרי כל בדיחה, ממש שמעתי את הגוף שלי מתכווץ, כי הוא לא מבין למה יש שקט, והייתי צריכה להזכיר לו, זה הכל בסדר, הם צוחקים, זה פשוט, הם על מיוט. אז... את יודעת מה הם עושים בסמינרים? שפעם בכמה זמן אומרים להרים ידיים, או זה, הם ככה מסמכרים הקשבה. רק שתדעי,
לא, אז הקהל בבית גם משתכלל, והם כבר שמים את האימוג'ים של המחיאות כפיים וכותבים בצ'אט. אז זהו, גם תסריטאית וגם סטנדאפיסטית, ודחפת עכשיו פה את הקטע של הספר, וגם סופרת, את כותבת. הספר הזה... תספרי על המהות של השם הזה, מהרשאה ל... השראה. אוקיי. אני מתה על השפה העברית, על המשחקי מילים האלה, פצצה. תראי, אומנות, משחק יכול בקלות להפוך למלכודת של הרשאה, כשאתה בעצם עולה כדי לקבל חיזוק מבחוץ, כדי שיזכירו לך כמה אתה מוכשר ויפה וחכם, ולא בשביל להיות שם בשביל הקהל, בשביל לתת, בשביל זה אנחנו עולים לבמה, אני מקווה, או למסך, או... כל אחד והייעוד שלו. לא, ברור, אבל גם אם אתה לא שחקן, גם אם אתה לא שחקן, אתה יכול בקלות ליפול לחיים של הרשאה, כאלה שאתה מעביר את הזה ואומר, בפנסיה, כן, היה לי חלום להיות זה, אבל בפנסיה, בפנסיה, אני לא שמעתי אף פעם שחקן שאומר, את העונה הראשונה של הסדרה אני איכשהו אעביר, את יודעת, נעביר את זה, זה, בעונה השנייה אני ארביץ, שם אני אתן את כל כולי. הוא לא יגיע לעונה השנייה, השחקן הזה. אבל כשאתה, או אפילו בטייק, כל טייק שהבמאי צועק אקשן, אתה כשחקן, אתה לא יודע אם ייתנו לך הזדמנות שנייה. אנחנו מסתובבים בעולם הזה בכזה ביטחון, שאנחנו נקבל עוד הזדמנות ועוד הזדמנות, אנחנו לא יודעים. ואתה כשחקן, צועקים לך אקשן, אתה נותן את כל כולך, כי אתה לא יודע אם הבמאי, זה שלמעלה, זה שכל אחד משהו מאמין, ייתן לך את הטייק הנוסף הזה. בדיוק, ואז כשאתה מחובר לכוונה ו- ו- ונמצא קשוב לעצמך ולעולם, אז אתה מתחיל לחיות חיים של השראה, ואז למשל, אתה יושב בקורונה וכותב ספר בלי לחשוב, אבל מה יצא לי מזה, ומה ספר עכשיו, שבי תכתבי עוד סדרה, שבי תכתבי עוד סרט, שבי... לא, אתה... ופתאום הספר הזה צמח לי לקורסים, העברתי כבר שני קורסים עד שסגרו אותנו שוב, ופתאום אני רואה אנשים, איך זה נוגע בהם, ואיזה טרנספורמציה הם מתחילים לעשות בחיים שלהם. יודעת, זה מזכיר את המשפט המאוד חכם שאומר, יש משפטים שאני מלקטת, אני בכלל טיפוס מלקט. אם זה קשה לך, זה שיעור, ואם זה קל לך, זה ייעוד. וכשאת ואת מדברת על הלקום ועל הלכתוב ועל זה, ואני אומרת, זה רואה כאילו שזה זה זורם ממך, זה כי את חיה, את מסונכנת עם זה כאילו אתם שוחים באותה בריכה, כאילו שניכם, וככה אתה יודע שמי שעושה את הייעוד שלו לא קשה לו, כי הוא נהנה, כי זה הוא. את יודעת, זה מאוד נכון, אבל אני כן רוצה לסייג את זה בסוגריים קטנים, גם בבודיזם, גם על במה, מדברים על מאמץ נכון. זאת אומרת, זה לא נכון ש... בואי, לכתוב סרט, זה מסע קשה. לי היה את ה... באמת, היה לנו את המזל. מאתגר, מאתגר. זה מאתגר, אבל זה גם... תקשיבי, אנחנו מתוך 110 תסריטים, בסוף בארץ אין מספיק תקציבים, אין... מתוך 110 תסריטים שהגיעו לשלב הגמר, שזה גם כבר הזוי במדינה הקטנה הזאת, שיש כל כך הרבה כישרון, רק 3 או 4 מקבלים בסוף, זוכים בסוף בה, אז זה לא קל, אבל אתה צריך, זה לא שרק מה שזורם לך, וזה, לפעמים צריך את המאמץ הנכון, כן להשקיע מאמץ, כן את ההתמדה, ניסן נתיב תמיד היה אומר לנו, אתה לא יכול, לא משנה מה אתה משחק, גם אם את משחקת מישהי עייפה, גמורה וזה, את לא תשבי על הבמה ככה, את חייבת איזושהי דריכות של מאמץ נכון, אז בסדר, את עייפה, אבל את מוכנה, ואת המאמץ הנכון הזה, זה מה שאני מאמינה. אני מסכימה. אנחנו נעשה שניות הפסקה ונגיד, אופה, ונגיד קצת שלום, וואו, סליחה חברים, אני כנראה לא אגיב לכולם, אבל תודה רבה, אנחנו נגיב אחרי זה. איזה כיף שאתם איתנו. אריאנה כתבה לך שאת מהממת. טלדה. אריאנה היא גם דיאלנה, לדעתי. באמת? לפי השם? ותמי אומנס, כי מושלם, אוהבת אותך אלינור, איזה כיף. ותמי בנגל כתבה, ותודה לקוביד שפינה אותך בשבילנו.
ורונית מדהימה, ושירלי כתבה לי נור אחת ויחידה. זה כיף, תודה. ממש חמודות, תמי, תליאת מרגשת, תודה רבה. תודה רבה. שירלי, שתיכן מרגשות כל כך בסיפור האישי. אנחנו נשים, אנחנו שמות הכל על השולחן. פעם אמרה לי חברה שהיכולת של אישה לדלג מעל הסטטיסטיקה של התקפות לב של גברים, זה היכולת, של, היכולת ש, שינוע של הדברים בתוכה. חברה טובה, פתיחות, מחזור, יש איזושהי התנקות, את מדברת, את משתפת, מה שאין לגברים, הם יותר... את השארת אותי ספיצ'לס לרגע, את שמת לב? כן, כי? כי אמרת, לא, זה כבר מתחיל להיות, אני רגילה שהיקום מסונכרן וקוראים דברים כאילו מפתיעים, אבל את אמרת נשים מעל הסטטיסטיקה של התקפי לב, ואני תוהה אם לפתוח את זה פה, כן, אני אפתח, פתחתי את זה בספר, אז אני אפתח את זה גם פה. לפני שנה, כן, שנה, הבעל היקר שלי מתעורר בבוקר ומתלונן על וירוס בבטן. וזה לא, משהו לא עשה לי רגוע, ואמרתי לו, אני מזמינה אמבולנס. והוא אמר לי, מה אמבולנס? יש לי וירוס בבטן. יחיה הכחשה. מה פתאום אני בא? ואני אמרתי, אני מזמינה אמבולנס, ותוך כדי זה אני שומעת את המחשבות שלי, במדיטציה אתה מתורגל מאוד להיות גם זה שחושב, וגם המתבונן מהצד, שזה אחת האיכויות שאני גם כותבת עליה בספר של ההרחקה הזאת, ואני שומעת את המחשבה, אומרת לי, אל תתקשרי. אל תתקשרי, כי זה ביישוב הזה, כשמזמינים אמבולנס, זה רק נגמר לא טוב. ואני פותחת פה סוגריים כואבים, שביישוב שאני גרה בו, שלושה חברים טובים טובים נפטרו, שנה אחרי שנה, שלושתם אבות של ילדים בכיתה של הבן שלי, ואני מבינה מאיפה באה הבהלה, ואני מתייגת מיד את המחשבה ואומרת לעצמי, זאת מחשבה של דאגה, אני לא מתכוונת להקשיב לה, ואני מזמינה את האמבולנס, ובני באמת עבר התקף לב, ויצא ממנו בלי שום פגיעה בלב, בגלל הפינוי המהיר והאינטואיציות האלה, ההקשבה הזאת, היכולת להיות גם החושב וגם המתבונן על המחשבה, זה איכויות שאנחנו משתמשים בהם כשחקנים וכתסריטאים, אנחנו משתמשים בהם כאנשים שעושים מדיטציה, ואז מגיע הרגע הזה בחיים, שאתה מבין שזה כלי, זה לא כלי, זה דרך חיים לגמרי. תשתמש. שיכול לעשות את ההבדל בין, כמובן עם הקרמה והגורל והמזל, כן? אני לא אקח את כל הקרדיט, אבל... תחלקי קצת. רגע, אנחנו נסיים. אוי, רינת, מטקסס, מאריזונה, סליחה. סליחה. רינת, סליחה. רינת היא פה איתנו, מתוקה. וגילי ותמי בנגל, ולכן כל דבר ריק בפני עצמו. That's true. אנחנו ממלאים אותו. וואי, איזה כיף. כולך השראה, מי כתבה לך? אריאנה. ותמי כתבה, וחוץ מגם וגם וגם, היא גם מעבירה סדנאות שמבוססות על הספר, והן סדנאות משנות חיים. מי זה אלכס? אלכס זה האבא היקר והמקסים שלי, שאני מחוברת אליו. לא, לא, לא. אבא שלי הוא מפיק, ואני בת לאימא שלי ריקי המדהימה, שהיא אישה נדירה, היא פשוט כדור נתינה ומרץ ומוכשרת, והיא מורה גם לתיאטרון וספרות. אני בת למורה לתיאטרון ושחקנית בנשמה ולמפיק, ובאמת כאילו... כן, זה כאילו... גם אני בת של אימא מורה ואבא מנהל מחלקות חינוך והמרכה לומדת להווה, וכולנו שלושת הבנות מורות, ככה זה. מימי, תליה יקרה, ערב טוב, סוף סוף, חמודה, תודה שאת פה מימי. ועדי סלע ויצמן, מי זו?
זאת אחותי המהממת. אני מעריצה אותך. איזה כיף. אלופה, ונעים להכיר את דרור אמיתי, נעים להכיר לינור רוס, דדים בך את קסומה. איזה חמודים אתם. מימי כותבת, לנשים יש בינה יתרה. מסכימה. לא בדקתי את זה, אבל אני מסכימה. תראי, רק להסתכל על שני הקורסים שהספקתי כבר לעשות, ולראות שחוץ מגבר אחד שאני מוקירה את האומץ שלו, מגיעות נשים, אבל גם, לא צריך להצטער על זה, כי הגברים עושים את הדרך שלהם דרך הנשים. בדרך אחרת. ואז ריקי סלע, שזאת אימא שלך, עכשיו האימהות המשוויצות שגאות ביצירה. הכי משוויצה. מה עשתה, תראי את אבא שלי מבחינתו, אני הכי יפה, הכי, ככה זה. וריקי כותבת, זאת הבת שלי, והיא לא רק מוכשרת, היא גם עם לב ענק כמו ההורים שלה כנראה, זה אני הוספתי. וכמו שאומרים שני האחים של עדי ואליאב, כל משפחה צריכה שתהיה לה אלינור כזאת. That's so nice. עברנו לחיים שכאלה, אני מבינה. ודיקי כתובה, גם אני מעריצה אותך. זהו, אנחנו סיימנו, אנחנו רוצים להתקדם. אבל זה, תקשיבי, זה עושה דיטי. דיטי זאת הסוכנת המדהימה שלי, מאיר קוטלר, הסוכן שלי. בבקשה, כולם פה איתנו, איזה כיף לנו. אבל תקשיבי, באמצע השידור אני חייבת ככה קצת לראות מאיתנו, זה עושה לי, אני אוהבת. את צודקת. אפרופו שוויץ, כשהייתי ילדה, אמא שלי לימדה אותנו, שאם אתה משוויץ בדברים שיש לך אותם באמת, זה לא נקרא להשוויץ. נכון. ועדיין, יש כאלה שאומרים שאין הברכה הסרויה אלא בנסתר מהעין, ויש דברים שלא אומרים. איך אמרו לי, בגלל זה גם אישה, את שלא רואים לבטן, לא אומרים, היא בהיריון, היא בהיריון. לא. יש דברים שהשתיקה יפה להם. אבל את יודעת, חשבתי על זה היום לפני השידור, ואמרתי לעצמי, אני בעצם הולכת לדבר על דברים, חוץ מהמופע שלי, שתכף יצאו, על הסרט שעוד לא יצא, הספר שתכף יוצא, ופתאום אמרתי לעצמי, סבתא שלי הייתה שמה לי ארבעה שום. לא להגיד. ניסה לי שום עם אבל לא, אני רוצה להאמין שאם אתה בא עם כוונה אמיתית ולב פתוח, אז יש לך רק עין טובה. רק עין טובה. רינת הושי מתוקה, הנה היא תקנה אותי, יוסטון, טקסס. בסדר. ואני אמרתי, אריזונה. לא, תקשיבי. את לא סתם אמרת אריזונה, כי אח של אמא שלי גר בפיניקס, ואולי גם הוא בשידור. לא, כי אני וויקנד הבא באריזונה. אני נוסעת לריטריט מאוד מעניין. תגידי לי רגע, בואו נחזור שנייה לסרט, לסרט. הוא עשה לי ככה, עשה לי כזה, חרט לי משהו. אז את מכירה אנשים, את הכרת אנשים כאלה באמת, או שרק בתחקיר שלך הגעת לזה? לא, אני, זה סיפור במשפחה של אבא שלי, שאני שמעתי, אני בתור ילדה הייתי כזאת מרגלת סמויה בתוך הבית, כל הזמן הייתי אוספת שבבי סיפור, מקשיבה, מאזינה, וידעתי שיש סיפור כזה, לא ידעתי את הפרטים, ואחד הדברים הכי מדהימים שקרו, שזה באמת סיפור מוטרף, כשסיימנו את התסריט, אני ורמונד, רמונד ואני צריך להגיד, אם אני מדברת שעה על צניעות. כשסיימנו את זה, תפסתי אומץ ואמרתי, עכשיו אני אתקשר לאישה המדהימה מהמשפחה שלי שאותה נתנו בהלוואה, ואני אשמע את הסיפור ממנה, ולא ידעתי אם היא תרצה לספר, אם היא תסכים, כי זה לא דובר אצלנו במשפחה, והיא פתחה את הבית ואת הלב, נסענו אליה, רמונד ואני, והיא סיפרה לנו, ובעלה ישב לידה, ויש דברים שהוא שמע פעם ראשונה בחיים שלו. ואחד הדברים שקראו לנו שם, היא הוציאה תמונה שלה, ילדה יפה כזאת, והראתה לנו כתם חום שהיה לה פה על הצוואר, והיא אמרה שכל השנים אמרו לה, לרופאים, להורים, הרופאים אמרו להורים שלה שהכתם הזה זה בגלל בעיות תורשתיות שיש בכבד, במשפחה, וביום שהיא חזרה למשפחה הביולוגית, הכתם הזה נעלם. וכשרמונד שמעה את זה, היא הסתכלה אליי ואמרה לי, אלינור, גם לך היה כתם חום פה על האף כשהתחלנו לכתוב את התסריט? עכשיו, זה אמיתי. אני לא יודעת אם אפשר לרשום על זה פטנט, זה אמיתי, פטנט להסרת כתמים. אני בלידה, בהיריון של הבן הגדול שלי,
לא ידעתי אז לשמור על ה... עוד לא הבנתי כלום בפיגמנטציה וזה, יצא לי פה כתם חום ענק גדול, שכמו שאת מבינה לשחקנית, זה כל הזמן הייתי עסוקה להחביא אותו במייקאפים, ואין רופא אור וכל הקרמים להבהרות, כלום לא עזר, אמרו לי שאי אפשר להוריד את זה, ובלי לשים לב, בזמן כתיבת התסריט, הזוי ככל שזה יישמע, הכתם הזה נעלם, בזמן שהיא יושבת מולי ומראה לי שהכתם החום שלה נעלם, כשהיא חזרה הביתה, וכשסיפרתי את זה למורה שלי, דוקטור בועז עמיחי, הוא אמר לי, את יודעת, זה לא מפתיע אותי, כי בסנסקריט, לסמסקרות האלה, לרישומים האלה שאנחנו סוחבים איתנו, קוראים כתמים. וכשאתה מסיר את הכתמים, הוא אמר לי, את פשוט עשית דרך של הסרת כתמים פנימית, אז גם הכתמים החיצוניים... את יודעת על מה זה גרם לי לחשוב? שכאילו she was marked, היא סומנה, וזה היה חייב להישאר כדי שהיא תזוהה, כדי שכשהיא תחזור ידעו שזו היא. וכשהיא חזרה וזו הייתה היא, וזיהו שזו היא, כי היא סומנה, כי היה פה את המרק הזה, אז זה עשה את שלו, הוא מילא את התפקיד שלו הכתב, והוא יכל ללכת. אגב, זה מעניין מה שאת אומרת, אבל היא באופן ספציפי גדלה לגמרי כשהיא יודעת שזאת הדודה והם המשפחה, וכל הזמן היה שם קשר מאוד קרוב וחם, זאת אומרת, היה כל מיני סוגי סיפורים של התופעה הזאת, זה לא רק היה, שזה גם מה שהיה יותר מבלבל, לפעמים ילד בן 3 עוד יותר מבלבל אותו להבין, שרגע, שם זאת המשפחה שלי והאחים שלי וההורים שלי, אבל אני גדל בעצם בבית אחר. יודעת, אני רוצה לשתף אותך במשהו ששם עולה לי לראש. אמא שלי, הבכורה מבין כל האחים, אמא שלה וסבתא שלה גרו באותו רחוב, אבל היא הייתה אצל הסבתא. כי היא הייתה תלמידה חרוצה וחכמה, והייתה צריכה שקט, שמתחתה המון ילדים, אז תמיד היא כאילו אומצה, לא אומצה, קיבלה את המקום אצל הסבתא כמו, היא הייתה הולכת הביתה כמובן, יודעת האחים שלה, אבל כאילו עכשיו אני זוכר, מכל האחים שלה, היא הייתה כאילו ילדה של סבתא, עכשיו לסבתא יש מיליון ילדים anyhow, זאת אומרת שזה לא... אבל זה השפיע על העתיד שלה, זאת אומרת, היא אחרת מלאן שהגיעו שאר האחים? לגמרי, בואי, איך אומרים, לא ניכנס לזה, לגמרי, בסדר? אבל זה מה שמדהים בדבר הזה, כי בסופו של דבר הילד שנתנו אותו, הוא חי לבד, בבית כמו שאת מספרת, שיכול לאפשר לו יותר תנאים, יותר למידה, יותר... וזו שאלה, מה הוא הרוויח ומה הוא הפסיד, אפרופו ריקות. כן. לא, לא נתנו, בית וילדים הייתה סביבות שם גדול, אבל בהחלט לחלוטין היא הבכורה מתוך, הם שמונה, ועם תארים ועניינים, וכאילו יש הבדל, עם משפחה מדהימה, אחד-אחד נשמות טובות, אבל באופי בהחלט יש הבדל. ועכשיו אני אומרת, זה לא רק נתינה של ילד, זה כאילו איזשהו קונספט, שבתוך המשפחה יש שינוע. לגמרי. ולכן, באמת, הסרט הזה, אחד מהנימוקים שכתבו בוועדה, כשזכינו בתקציב מהקרן הגדולה לקולנוע, אחד הדברים שכתבו שם זה שהסרט הזה הוא חשוב מעבר ליופי שלו, באמת בכתיבה שלו ובקומדיה העצובה הזאת, שהוא חשוב באמירה הפוליטית, חברתית, תרבותית, בשיח של הקולנוע. זה תיעוד אתני, זה ממש תיעוד. לגמרי. אנחנו עכשיו, אגב, אם את כבר, אני ממש מנסים לגייס עוד כסף לסרט מהתקציב שהיה אמור להיות לנו משקיע צרפתי שבגלל הקורונה, ואחת הסיבות שאני כל כך נאבקת, אני לא רוצה להגיד נאבקת, אבל מנסה להאמין בכל זאת, על אף הקורונה ועל אף המשברים הכלכליים, שנצליח לגייס עוד כסף, זה כדי לא לצמצם, את יודעת, בסוף אם אתה צריך מתחיל לצמצם את התסריט, ופתאום עם משפחה של 8 ילדים, אני לא רוצה להפוך אותם למשפחה של אשכנזים, בואי, כאילו אני רוצה שהם יישארו משפחה מרובת.
פספסת את המסר. פספסת את המסר. אז זהו, אז אם ב-LA... תקשיבו לה. מוזמנת להגיד. לא, אנחנו לגמרי מנסים עכשיו לפנות לאנשים שהסיפור הזה נוגע, לא בגיוס המונים, אבל כן משקיעים שהסיפור הזה, גם התמיכה בתרבות וגם הסיפור הזה, פשוט שהוא באמת נוגע ללב וחשוב, חשוב לשיח, וזה לא סיפור של מרוקאים, כן? זה סיפור אוניברסלי על, על מה זה אימהות, והאם אימהות זה משהו שהוא תלוי תרבות, ועל כמה אנחנו רוצים להעניש את ההורים שלנו על פשעי משפחה, או פשוט להבין, לקבל, לסלוח. יודעת, הייתה מי שאמרה לי שאנחנו, בקטע המשפחתי שכל דור אומר, אני לא יהיה כמו אמא שלי, תקראה את זה? אני לא יהיה כמו אמא שלי. כן, בסוף כולנו כמו אמא. אני כל הזמן אמרתי, איך אני אהיה כמו אמא שלי? איך אני אעזור ככה, לכל מתי שזה, לא אני לא אהיה. אמרנו, היא אומרת, איטליה, אנחנו קורבנות, משפט נורא, אפשר לעדן אותו, אבל תחשבי על המה, אנחנו קורבנות של קורבנות של קורבנות, כאילו מה שאת עשית לילדה שלך זה בגלל דברים שנחרטו בך, מה שאימא שלך עשתה איתך זה, כאילו אנחנו כל, וכל דור מנסה לתקן ולשפר, וכאילו לעשות טוב יותר, וזה עדיין אין את הטוב האופציה הזה, כי גם הילדה שלי תעשה דברים בגלל שהיא חוותה לילדים שלה, ו-that's the way it works. אבל את יודעת, זה בדיוק מה שדיברנו בהתחלה, כשאתה לא חייב להמשיך, אתה יכול להחליט שאתה הדור הזה שקוטע את השרשרת, כמו שרוצים לקטוע את שרשרת ההדבקה, אתה יכול להיות זה שעוצר את זה. אתה החקירה האפידמיולוגית. תכנס לבידוד? לא, בדיוק, אולי גם לבידוד, לריטריט למשל, אבל עוד לפני שאתה נכנס לבידוד, זה גם אחד הדברים שאני מדברת עליו בספר, זה לבדוק את האמונות האלה שהושרשו בנו בילדות, ולהחליט אם אני, אם הן מתאימות לי או לא, אם לימדו אותי, אם, מה לימדו אותי על כסף, מה לימדו אותי על זוגיות, מה, ולראות אם אני עדיין רוצה להמשיך להסתובב עם האמונות האלה, ואם לא, אז להתחיל לבחור אמונות חדשות. וזה מדהים אותי כל פעם מחדש לראות, תראי, שחקן לא יעז לעלות לבמה, בלי לבדוק מה האמונות של הדמות שהוא הולך לגלם, מה האמונות המעכבות שלה, מה הרצון הכללי שלה, מה אומרים עליה, מה היא חושבת על עצמה. כל כך הרבה שאלות שחקן שואל את עצמו על הדמות שהוא הולך לגלם חצי שנה, אם זה בתיאטרון, וחודש אם זה ביום, בצילומים בארץ, ואנחנו, שאנחנו הדמות הראשית של החיים שלנו, לא עוצרים, רגע, לשאול, מה הרצון הכללי שלי בחיים? מה מעכב אותי? מה האמונות? מה... ואני מקווה שהספר... אולי זה קורונה טיים? אולי זה הזמן? זה זמן מעולה, ואני מקווה שהספר יעזור לאנשים לעשות את החקירה הזאת, שהיא מרתקת, לא צריך להיות שחקן בשביל לעשות אותה, ולא צריך להיות תסריטאי. כי כשאתה תסריטאי, אתה מבין שאתה יכול לכתוב לדמות שלך איזה סרט שאתה רוצה, וכל אחד מאיתנו יכול להיות זה שכותב לעצמו את הסרט של החיים שלו, ולא לחכות שמישהו אחר. אפשר לשכתב את הסרט החיים שלך. לגמרי, לגמרי. ולא לחכות שמישהו אחר יכתוב לך אותו. אף אחד לא יכתוב לך את הסרט שאתה רוצה. זה נכון, זה נכון. אני יכולה להזדהות לגמרי, אני בשנתיים האחרונות עוברת... טרנספורמציה. מה זה טריפת קלפים? זה לא חבילה קלפים, זה 8 חבילות, מערבבים את כולם. ככה, מההתחלה עד הסוף, בכל נישה, בכל אספקט, בכל חזית אפשרית, אתה פשוט בודק עם עצמך, אם אתה במקום שרצית, אם אתה שמח, אם אתה מאושר, אם אתה עושה את זה מתוך קבלה, אם אתה גאה במה שאתה עושה, אם זה מה שטוב לך, אתה הולך לישון מחייך. לגמרי. אני רוצה להגיד משהו חשוב על זה, טליה, אני שנים, תמיד הייתי בתנועה הזאת של שינוי, של טרנספורמציה, של לחפש את הגרסה היותר טובה, אבל שנים עשיתי את זה עם דלק לא נקי, לא נטול מזהמים, דלק של המון תסכול על מה שאין, על מה ש...
צריך, אני חושבת שהיום החוכמה לעשות שינוי, אבל עם ההכרה תודה, זאת אומרת, נכון, יכול להיות אחר, יכול, אבל טוב כבר עכשיו. וזה כל כך חשוב לעשות שינוי מהמקום הזה, ולא ממקום של כל הזמן מה אין לי, מה חסר לי, מה, אלא עם המון הכרה תודה על מה שיש, ומתוך זה בכל זאת להקשיב למה עוד אני רוצה, או מה... אני מסכימה. לא יכולתי להסכים יותר. אני מסכימה לגמרי. את יודעת, ביומיים הראשונים שהייתי בבית החולים, פחדתי, פחד מוות. תמיד דיברתי לזקנות האלה, שאומרות, תעדו לי הברכיים, ואמרתי, איזה שטויות, מי רועד לו? עד שאתה לא עושה תאונת דרכים, אתה לא מבין שברכיים רועדות. פחד מוות, עד שאתה לא בן חיים לבד, אתה לא מבין מה זה פחד מוות. ורק ביום השלישי שקמתי וראיתי שאני חיה ונושמת, עדיין עם החמצן, אמרתי לעצמי, אוקיי, כנראה לא מתים כל כך מהר, לא כולם לפחות. וזה הזמן להחליף את הדיסקט מפחד להודיה. והתחלתי להגיד 20,000 פעם בדקה תודות על הכל, עליי, על הילדה, על הגוף שלי, החזקתי את הלב, ואמרתי לו, תודה רבה שאתה פועם למרות הכל, ותודה, ותודה להורים שלי, ותודה, כאילו זה היה ימי אשפוז של הודיה מטורפת, פשוט, ואז אתה מבין, אתה אומר, יו, אלוהים, איך אתה מעז להתלונן בכלל? תראה על כמה דברים אתה צריך להגיד תודה. לגמרי. ואז אימצתי... כמה מהר אנחנו שוכחים? ואז אימצתי באהבה את התרגיל המאוד מוכר אצל כל המנטורים, שלפני שאתה הולך לישון, תחפש את השלושה דברים הכי קטנים, לא גדולים, לא תודה שזכיתי בלוטו, הכי קטנים, ותגיד תודה. תודה ששתיתי קפה טעים שקמתי מהשינה. מבינה את המשמעות של זה? הספקת לישון צהריים, יש לך איפה? התעוררת, ברוך השם, יש לך גם מטבח ועשית קפה וגם יצא לך טעים. ויש לך חוש טעם, אין לך קורונה. אקזקטי, אקזקטי. תקחו את הדברים הכי קטנים ולהגיד עליהם תודה, וכשאתה מסיים שבוע, אתה אומר, איזה שבוע נהדר היה לי, כמה דברים טובים. אנחנו לא מזכירים את הקטנים האלה ואת התודות האלה, ולכן הן פשוט נמרחות ונעלמות מהאופק, וזה כל כך טעות. לגמרי. בא לך לבקש שאלות מהצופים? יש לנו זמן? אני נוטה לחשוב שאני רואה את רובם, אבל אני לא. אלכס סלע כותב שאנחנו באמת צנועים. ודודו אלפסי כתב, גם המשפחה של אלי מימון יש סיפור אצילי כזה, וזאת הגדרה הנכונה, זה אצילי בעיניי. וואו, אני לא יכולה לראות את כולם. מימי כתבה נכון ואמת, דפוס התנהגות, וציקי אלינור ממש מעניינת וסוחפת. כל העולם במה וכולנו שחקנים כתבה לנו תמי, בנגלה ידועה והמתוקה. אני רוצה להגיד משהו על המשפט הזה. יש לו כל המשך. כל העולם במה ואנחנו שחקנים? אבל יש, ההמשך הזה של אנחנו שחקנים, כי את יודעת, אומרים כל העולם במה, כולם יודעים אבל אנחנו שחקנים, את ההמשך הזה שכולם שוכחים, אם אנחנו שחקנים, אז יש לנו אחריות על הבמה הזאת. זה לא תפורה שבמקרה, את יודעת, כשאנחנו ילדים קטנים, אז לפעמים אתה נתקע בשולחן, ואז עושים פוי על השולחן, נותנים מכה על השולחן, ומלמדים אותך שמישהו אחר אשם. השולחן, התפורה, פשוט תקעו אותה, לא במקום הנכון. אבל לא, כשאנחנו השחקנים בכל העולם במה הזה, אז יש לנו אחריות על איך תראה את התפאורה, איפה תהיה התאורה, ואם זאת תהיה הצגה שווה או... תפאורה ראויה ושתמשיך, או כזאת שתרד. בדיוק. אם היא תהיה מעוררת בסוף, כאילו, להעיר את הצופה, שילמוד משהו חדש על עצמו. רונית יעקבי שולחת לב לשתינו, ורינטוש, תודה על הנס שקרה לך טליה. אשכרה נס, אני מיום ליום רינטוש מבינה יותר את מה שקרה לי. וריקי כותבת, ריקי סלע, כמאמר השיר, איך אפשר שלא להתאהב בך? ובחיי שאני אובייקטיבית, אני בחיי שאני מאמינה לך. מאוד. אני לא צוחקת, אני מאמינה לך. תודה לשתיכן על שיחה מעוררת השראה. אני מודה לך מאוד, תמי אומנסקי, שכתבת לנו. תקשיבי, מה שאנחנו עושות בשלב הזה, זה מסכמות את היופי הזה שזכיתי לו בשעה הזאת, גם יופי פיזי וגם יופי של עשייה, ואני ממש, I salute you, זה פשוט כל כך מעצים לראות אנשים שבאמצע הדרך, באמצע החיים, איך אומרים, לא נולדת עם בודי, אתה באמצע החיים מחליט במודע, שאתה אומר, רגע, סטופ, תעצרו את הרכבת, אני יורד שנייה, ואתה עושה שינוי.
אתה לומד יותר, אתה נחשף יותר, אתה מאמץ יותר, וזה כל כך יפה. את יודעת, אני נחשפת בתקופה הזו שאני משתנה, איך אומרים, כשאתה רואה, אתה רואה אישה בהיריון, רואה רק נשים בהיריון ברחוב? אוקיי. אז כשאני התחלתי את השינוי אצלי, הקילופים האלה, התחלתי לראות רק אנשים כאלה. או לחילופין, אני כבר לא רואה אחרים. אבל אני רואה את אלה יותר. וזה אני אומרת, בא, כולם עברו מה שאני עברתי, מין תהליך כל כך מעצים, כל כך מחדד. אני כבר למדתי את ההבדל בין לחדד להשחיז. עברתי את החידודים, עברתי, התחדדתי. עכשיו אני באיזשהו מקום של השחזה. להפוך את זה לנקי, לחירוגי, למדויק, כבר בלי אולי ולא נעים. מושחז. מושחז, וצריך לזכור לתת מקום בתוך השינוי. בסוף, את יודעת, אחת הטעויות הכי גדולות בתפיסה, זה לחשוב שהעולם הזה הוא, שהדברים בו הם קבועים, אבל הכל משתנה כל הזמן. וצריך לזכור שגם בתוך תהליכים של טרנספורמציה ושל דרך רוחנית ושל יצירה יהיו נפילות, וזה בסדר. אחד הדברים תראו לאיזה דלת היא מתפרצת, תסתכלו. אני רק בוויקנד הזה, בסרטון השבועי שאני מעלה, אני עם עצמי, דיברתי על נפילות, כי מאז הקורונה נפלתי. באמת? הסרטון האחרון. דיברתי מה זה הנפילה ואיך יוצאים ממנה. על כאילו, אני בתהליך ירדתי, כמו שאת ראה אותי ככה גדולה, הייתי עוד יותר גדולה, הייתי עוד 35 קילו. בשנתיים האחרונות ככה נפרדתי ואני לא רוצה למצוא אותם בכלל, אבל בימי הקורונה כל כך ניסיתי לבדוק האם טעם הריח והטעם והריח זזו, אז אכלתי כל כך הרבה כדי לבדוק מתי זה זז. אמרתי, אין סיכוי ששמן מאבד טעם וריח, לא אתן לזה לקרות, לא אתן לזה. ואכלתי, והחברות שלי פינקו אותי באוכלים כאלה טעימים, שגס וואט, עליתי במשקל. אבל בוויקנד הזה ככה עצרתי את זה, יריית זה, אמרתי, אוקיי. לא שהמשקל הוא קריטי, יותר קריטי הבריאות שלי, אבל אמרתי, אוקיי, את בתהליך יפה, אל תקלקלי. והוויקנד הזה היה סרטון על זה, על נפילות. בבקשה, וואלה. אז לגמרי, לגמרי ללמוד לקבל את עצמנו גם בגלים האלה, כי באמת, תסריטאי, הטעות הכי גדולה שהוא יכול לעשות זה לחוס על הדמויות שלו. אם הוא רק שומר עליהם בזה, הוא יודע שתצא לו דמות שטוחה, לא מעניינת. גם בתור הורים זה נכון, by the way. נכון. אבל לא צריך ללכת לחפש את המכות ואת הטלטלות, אבל כשהן מגיעות, לא להתנגד, לקבל. בהחלט לעבור דרכן. טטיאנה גם פה, איזה כיף. תודה מאוד. כשחזרתי, כן, שעברתי את מה שעברתי. וגילי כותבת, אני נור ובודה נולדו באותו תאריך. Seriously? זה סיפור, קודם כל, בתאריך העברי נולדתי בי"ח באייר, בלג בעומר, עם רבי שמעון. אז אתם לא הולכים איתי נולדה עם מישהו, בואי, איך הבנתי. וזה מה שידעתי, שאני ורבי שמעון נולדנו ביחד בלג בעומר, אני והאש, ואז בטיול בתאילנד, חשפו את תאריך הלידה של בודה. לא, אבל הוא סיפר המדריך על היום הולדת של בודה, ולא יודעת, הרגשתי את זה כזה, אמרתי לו, מתי הוא נולד? הוא אמר לי, 10 במאי, אמרתי לו, אני. וואלה, לפויה, בבקשה, בואו נחגוג, בבקשה. בודה לרבי שמעון. בבקשה, תבחרו אותם. צנועה כזאת באמצע. בשי גוטסמן. במאי, חורוגרף, מרתקת, עם אישה מרתקת שזכיתי לעבוד וליצור איתה יחד. באמת זכיתי. אנחנו עשינו ביחד את אחד הפרויקטים הכי מרגשים של שורדי שואה, של הדלקת המשואות בלוחמי הגטאות, שאבא שלי הפיק, ואנחנו תיעדנו שורדי שואה, סרטים תיעודיים, ואת כל הבמה. עכשיו שהזכרת. על הדלקת נרות לשורדי שואה, אני אתפרץ ואגיד שבשני לפברואר יש הדלקת נרות לנשים, 24 נשים נהרגו, נרצחו ב-2020. סטטיסטית, כל חודש שתי נשים נרצחו. עכשיו זה רק אלימות פיזית ברמה של קטל, אבל יש הרבה מאוד אלימויות בידול חברתי ואלימות כלכלית ואלימות רגשית שנשים חוות ושותקות ויש קשר שתיקה מזעזע. אז בשני לשני יש טקס הדלקת
נרות לזכרן, ובצניעות ובאהבה ובהוקרה רבה, אני אחת ממדליקות ה... כן, מאוד מתרגשת, מאוד זה, אז כל הטקסי מסועות האלה והנרות, שימו לב שהנושאים שלהם הם בנפשנו, זה ניצולי השואה, זה נשים שעוברות גיהנום, גיהנום, ויש קשר שתיקה שאסור לתת לו להתקיים. זהו, אני סיימתי לנושא הזה. דודו אלפסי, תודה לשתכן לשעה מדהימה, הגם שאני גבר. תקשיב, יש גברים מקסימים, שתינו חובבות גברים ולראיה, ויש גברים מקסימים, יש כאלה שגם פחות, הקטעים התקשורתיים ככה יותר נחים, יותר מגובסים, אבל יש גברים שבאמת, בסדר, אתה מהסוג שלנו, לגמרי. תמי שלנו, אני אשתף שאני קוראת ללינור בודהנור? עבורי יש רעה מרפא מעצימה, זכות גדולה להיות צידה. את בודהנור? אז עכשיו אני אגיד שגם אני עבדתי עם תמי, עכשיו אני אגלה גם שגם אני עבדתי עם תמי על כל נושא הייעוץ עסקי וזה, אישה חשובה וחכמה. ורינטוש, כבוד גדול, מתוקה שאת. בטיול הבא אני באה אליך לטקסס. Listen, my love, it was a pleasure. תקשיבי, נגעת לי... אפילו עבר הזמן. נגעת לי בדברים מאוד... את יודעת, כאילו, כל פעם שאני נסה לנתח אחרי... לפני השידור אני קוראת, את השידור אני מאוד נהנית, כי אני נתת לו להיות דרכי, ואחריו אני מנסה לראות מה היה שם. וכל פעם משהו, מישהו נוגע לי באיזה קליפה אחרת. תקשיבי, נכנסת לכמה קליפות יפות, אבל טובות. התמקמת שם יפה. אנחנו נדבר על זה, איך אומרים בזה? איך אמר גרייניק? אחורי זה. אחורי זה. אבל אני רוצה להגיד לכם, תודה רבה שהייתם, תודה רבה שלקחתם חלק, תודה רבה לכל מי שכתב, אנחנו נענה לכולם, תליה פריאל, מדברים ישראלית, out of Los Angeles, לכל הישראלים בעולם, כל מי שעדיין לא עוקב אחרי העמוד של הפייסבוק מוזמן, שם כל השידורים כל הזמן, ותודה גדולה ויפה וענקית ומחבקת. תודה רבה. אני לא עושה על שיחה מקסימה. היה לי לעונג ממש. אני מודה לך. תודה. כאלה דברים טובים, אני מחכה לסרט. אמן. אני מחכה לסרט, וכל מי שמכיר ויודע על אדם, פילנטרופ, תורם, שחובב אמנות, חובב תיאטרון, חובב סרטים, תרבות ישראל, תרבות מרוקו, יקרה לליבו, מוזמן להעביר את השידור. אגב, כל מי שאוהב את השידור מוזמן לעשות שר בעמוד שלו. מתוקה, שיהיה לכם ערב מקסים. תודה רבה, תודה. וחיים יפים, חיים יפים ובריאות. בודהנור. ביי מתוקה, להתראות. ביי גייז, ביי ביי.